העולם שכדור הארץ יחרב. זה סוף העולם. מה סוף העולם שכדור הארץ יחרב? יכול להיות שכל האנשים ימותו. יכול להיות שתהיה קטסטרופה. תראה, בוא נתחיל מהקטן. יכול להיות שרק תפרוץ מלחמה. יכול להיות שתפרוץ מלחמה, מלחמה גרעינית נגיד. יכול להיות שתפרוץ מלחמה שתשמיד את רוב אוכלוסיית כדור הארץ. דרך אגב, גם אם היא תשמיד נגיד 80%, עדיין נשאר הרבה מאוד. אתה יודע, גם תשמיד, יש לנו מספיק אנשים בכדור. גם השמידו הרבה מאוד אנשים. אז זה גם יהיה פתרון טוב, כי לא יש להם עכשיו עוד הרבה שנים לחיות, ולא חסר משאבים, בבית מסוים. עכשיו, אבל בוא נגיד שיש אפשרות לקטסטרופה שיושמד כל המין האנושי. נגיד מהכדור, נניח. בוא נניח שיש אפשרות שכדור הארץ עצמו יושמד. מה זאת אומרת יושמד? שהחוצנים שנמצאים שם בכוכב, שמסתכלים, אומרים, איפה כדור הארץ נעלם? התפוצץ, אף לחלל. בוא נניח, אוקיי? נניח. ואת יש הרי מעבדת חוצנים באיזה כוכב, שמסתכלים כזה, משתכלים, גם מה קורה עם האנשים האלה? תראה, הם הולכים שם המכות, פוצצו אחד לשני, טוב, הלך לכדור. אוקיי. עכשיו, בוא נניח שכדור הארץ יושמד, האם באמת זה סוף העולם? קודם כל, מה פירוש סוף העולם? מה ההגדרה של סוף העולם? וכי כדור הארץ שלנו הוא העולם? העולם הרבה יותר גדול מכדור הארץ. העולם זה כל הקוסמוס. אבל שאנחנו יודעים מה עם השש יקומים מקבילים בכלל. אבל גם תשמיד את היקום שלנו, יש עוד יקומים. עכשיו, הדבר נוסף, אתה גם לא יכול להשמיד את העולם בשום צורה שהיא. למה? כי יש זמן ומקום שהם תמיד קיימים. אתה יכול לשנות את מה שיש בתוכם, אתה לא יכול להשמיד אותם אבל. יש זמן ומקום, ואתה בתוכם יכול לעשות כל מיני דברים, שינים. אתה יכול לשנות את מה שיש בתוך הזמן ומקום. אתה לא יכול לבטל את הזמן ומקום עצמם. ובוא נניח שב-21-12 לא יהיה יותר זמן ומקום. נגיד שכל היקומים, לא רק, כדור, לא רק בני אדם מושמדים, לא רק כדור הארץ מושמד, לא רק המערכת השמש, הגלקסיה, היקום, כל מרחב הזמן והמקום שלנו מושמדים, פלוס כל היקומים הנוספים האפשריים, כולם מושמדים. נגיד, האם זה סוף העולם? זה לא סוף העולם, זה חזר למצב שבו העולם היה, לפני שהוא היה. זה הכל. נכון? הרי יש משהו שהוא מחויב, שהוא לא יכול לא להיות קיים. הוא מחויב. יש משהו שהוא הבסיס של הכל, שהוא תמיד קיים. גם אם נגיד שהוא כלום, גם אם נגיד שהוא משהו, לא משנה. הוא תמיד קיים, אתה לא יכול להשמיד אותו. הוא מחויב, אתה רק יכול לשנות הצורה שלו, לשנות הצורה שהוא מתבטא, אבל הוא תמיד קיים. לכן, קודם כל, סוף העולם, כשמדברים על סוף העולם, צריך לחשוב מה המשמעות של סוף העולם. איזה עולם? סוף העולם, איזה עולם? איזה עולם יהיה לו סוף? את הבנת? כן. מה את הבנת? שגם אם כל העולם יושמד, כל הכדור הארץ יושמד, ואפילו הגלקסיות שמחוץ לכדור הארץ. אפילו היקום. היקום. אפילו כל הזמן והמקום. כן, עדיין זה לא סוף העולם, כי יש משהו שמחויב. מה שהיה קיים, לפני שהיה הכל. זה כוונה רק לשאיר... לכדור הארץ, כאילו. אוקיי, אז בוא נתחיל מההתחלה. עכשיו, נגיד, אומרים לך, בתאריך זה וזה, יהיה סוף העולם. אז לא מתכוון. מה הדבר הפרקטי היחיד שזה משנה? איפה זה כן משנה? לו יצויר שנגיד, אתה יודע שבתאריך 21 לחודש יהיה סוף העולם. איזה נגיד שינוי ממשי זה יכול להשפיע עליך, שאתה אומר, לא צריך יותר לחסוך כסף. בוא נלך לבנק, כל הכסף שיש, נבזבז על התאריך הזה. אבל חוץ מזה, אתה אומר, אני לא עובד יותר. אבל חוץ מזה, מה זה משנה אם סוף העולם מגיע בתאריך מסוים? עכשיו, מבית מסוים, גם יכול להיות שבן אדם ישן בלילה והוא גם לא יקום בבוקר, יכול להיות שסוף העולם שלו יגיע טיק-טק, כאילו אתה לא צריך לחכות לתאריך, אתה כאילו, אתה יכול סתם לעשות ניפול, להחליק, לקבל מכה בראש, שיגיע סוף העולם שלך, כאילו זה לא, לא צריך לחכות לאיזה תאריך מיוחד, שזה, סתם, ללכת ברחוב בלי לשים לב, אתה נתקל במשהו, אתה נופל על הראש ונגיע סוף העולם. הלכת בכביש, מישהו נכנס בך, זהו, כאילו, בסדר, סוף העולם שלך. כאילו, זה לא, לא, לא צריך לחכות לזה תאריך מיוחד. עכשיו, בוא ננסה לדבר על הפחד של אנשים מסוף העולם. במובן של, אוקיי, אז בוא נדבר, למה אנשים מפחדים מסוף העולם? מה אתה חושב? אתה איש בירוק. אני לא יודעים מה התרשת. אוקיי. נכון, אנשים, למה אנשים מפחדים מסוף העולם? בדיוק כמו אותה מילה שמפחדים מהמוות, מפחדים מחורבן. עכשיו, גם ביהדות יש משפט שאומר, שיעית אלפי שנים הווה עלמא, ובשביעי חרב. העולם קם שש אלפי שנים, בשביעי העולם צריך לחרב.
מה זה מדברים? מסביר איך להיחרב, מה להיחרב, מה יישאר, מה לא יישאר. עכשיו בואו ננסה להבין, אנשים מפחדים מזה, מה, העולם יחרב? אוקיי, בואו ננסה להבין למה זה קשקוש, למה אין פה מה לפחד. למה אין פה מה לפחד? יותר ממה שאתה מפחד היום, כן. לפי הפסוק? לא, באופן עקרוני, למה אתה לא צריך לפחד? למה אתה לא צריך לפחד מהמוות? לא משנה, בסדר, ברור. אתה יודע שהוא קם יותר מ-6,000 שנה? אתה היית פה לפני 50 שנה? אז מאיפה אתה יודע כמה זמן הוא היה קם? אתה לא באמת יודע. לפי מה שמניחים ש... אבל בוא נניח ש... אבל זה לא באמת משנה. עכשיו, מה שמשנה זה הפחד מחורבן העולם, הפחד מהמוות. הפחד מאיזה קטסטרופה. בוא ננסה להבין למה בן אדם לא צריך לפחד לא מסוף העולם, לא מהמוות, לא משום דבר. בוא נגיד, הוא לא צריך לפחד יותר מאשר הוא מפחד לחיות בבוקר. אוקיי. אפשר שאלה לחלק הקודם? כן. היה שם כאילו, גש, סוף העולם האישי של הבן אדם יכול להיות נגיד אפילו לפני זה או כל מיני מצבים. אבל אני חושב שהיהודי לו בכל זאת, יש סוף העולם של כל האנושות, לעומת... אבל למה אתה מפחד שהעולם יחרב? בגלל בסופו של דבר, בגלל הסיפור שלך, מה אכפת לך שאחרים ימותו? מה למה דווקא באמת אכפת? תגיד לי, אם אתה מת, אכפת לך שהעולם יחרב אחר כך? אם אתה כבר מת. אחד מהפחדים מהמוות זה למשל הדאגה נגיד לילדים, סתימה. אתה דואג לילדים או שאתה דואג לעצמך איך אתה תסתתר עם השקרה לילדים? לא, סתם אני מנוזר. אל תנסה להעמיד פנים שכאילו אכפת לך מאחרים. עזוב, פה זה לא תופס הסיפור, אוקיי? פה אתה דואג תמיד לרצון שלך, רק שפעם אתה רוצה שהוא יהיה יותר, פעם אתה רוצה ש... זה, אבל אתה תמיד דואג לעצמך. אל תעמיד פנים שבאמת אכפת לך מה יקרה לכדור הארץ, אוקיי? בוא נגיד, אתה שומר על איכות הסביבה? במידה מסוימת, כן. למה במידה מסוימת? אם כל כך חשוב לך מה יקרה לכדור הארץ, אז תתחיל לשמור עליו מעכשיו. אל תשתמש בחשמל, לא יודע מה, כל הדברים האלה, כאילו. אם באמת כל כך חשוב לך הישרדות כדור הארץ. במידה מסוימת, כן. אה, בסדר, במידה מסוימת לא אכפת לך, אבל כי זה לא מפריע לך, נכון? אתה בסוף דואג לאינטרס שלך, נכון? נכון או לא נכון? כן, אבל האינטרס שלי גם... אם היו אומרים לך שכדור הארץ מושמד, אבל שתי דקות לפני שמשמידים אותו, מחכה לך חללית, לוקחת אותך לאיזה כוכב אחר יותר טוב מפה, ושם מוליכים אותך למלך. מה אתה אומר? אתה אומר, למה צריך לחכות ל-21 לחודש, אי אפשר יותר מוקדם? נכון? אז תגיד, לא, לא, לא. מה אכפת לך, שאלה חרבו, אתה הולך להיות במקום אחר, מה אכפת לך בכלל? בסדר, אל תשחק אותה, כאילו... אתה מבין? תגיד לי, שעכשיו אתה רואה נמלים ואתה דורך עליהם, אתה מפחד שהעולם שלהם מושמד? גם העולם שלהם מושמד, אתה השמדת העולם, אתה יודע מה השמדת פה? מה, בגלל שזה יותר קטן ממך? לא יודע, זה פשוט זה לזה. אתה, אם באמת היה אכפת לך מאחרים, אז אתה גם צריך שיהיה אכפת לך מנמלה. אתה משמיד את העולם של הנמלה. יש שם מנגנון שלם, אם אתה תסתכל במיקרוסקופ, אתה תראה שם העולם משלם בתוך הנמלה. ואיך שדרכת עליה, הוא שמד העולם הזה. כדור הארץ יותר גדול מנמלה? כל כדור הארץ יותר גדול מנמלה? לא. לא, הסיפור פה נהיה לי האנושות, נצא לאנושות. האנושות? אתה דואג לאנושות? מה אכפת לך מהאנושות? ולמה אתה לא דואג לנמלים? מה איתם? מה שונה נמלים ובני אדם? זה נמלים קטנות, זה נמלים גדולות, זה הכל. חוץ מזה, מה אתה דואג לאנושות? יש עוד אנושות בעולם. אתה חושב שאתה הכי פה? אתה חושב שאתה הכי נמצא פה? יש לך בסך הכל 5 חושים. יכול להיות שפה בכדור הארץ חיים עוד ישויות נוספות, כשאתה לא רואה אותם ב5 חושים שלך. לפי ההכרה שלי, לפי הידיעה שלי. תגיד לי, קרה פעם שמשהו, שנגיד הלכת ברחוב, פתאום נתקלת במשהו בטעות? כן. למה אתה חושב שזה קרה? לא, יש סיבה אחרת, יש ישויות נוספות שהם כאילו שמו לך רגל. תחשוב, איך מה פתאום נפלת? אתה איזה ישות שנכנסה לך למעבר, אמרה בוא נציק לו. למה אתה חושב שאנשים נמצאים בחרדות, אנשים חושבים שרודפים אחריהם? למה, סתם? איזה ישויות שרודפות אחר, אתה רק לא רואה אותם בחושים שלך. בכל מקרה, אל תדאג למין האנושי, אוקיי? המין האנושי פה זה גם לא הצלחה יותר מדי גדולה. דואג למין האנושי, כי אם לא המין האנושי, למי זה יחם? טוב, אתה מבין אותי? בערך. טוב, לאותך מטריד שהעולם לא יחרב ב-21 לחודש? לא. לא מטריד אותך? לא, כי אני לא חושב שזה יקרה. ואם היית יודע שזה יקרה? יכול להיות שזה יקרה? כן. אוקיי, למה זה מטריד אותך אם אולי זה יקרה? מאותה סיבה שאני חרד מהמוות. אז אנחנו מדברים על זה עכשיו. כן,
אתה חרד במוות של אחרים? גם. למה אתה חרד במוות של אחרים? לא יודע, אבל... כאילו, אתה חרד במשהו שאתה יודע שבוודאות יקרה, אתה מבין כאילו את האבסורד. תגיד לי, אתה מפחד מזה שלא יוולדו לך עוד ילדים? אתה יודע מה אתה מפחד מזה שיהיה לך פחות ילדים? לא משנה, אפשר לשחק עם זה. טוב, בוא נתקדם. למה בן אדם מפחד מחורבן העולם, או מהמוות, או מכל ברדק אחר? מה מהות הפחד? זה לא להיות קיים. אז למה אתה מפחד את לא להיות קיים? אם את לא קיימת, מה יכול לקרות לך? אז אין כלום. מה אכפת לך אם אין כלום? אם את לא קיימת, מה אכפת לך? מה קורה בכלל? אבל כרגע אני קיימת. לא, אבל את מפחדת לא להיות קיימת. כי אם לא תהיה קיימת, מה יקרה? אז לא תהיה קיימת. אז לא יהיה חיים, אז לא יקרה. או שלא יהיה חיים, אז מה הבעיה? לפני שנולדת, תטריד אותך שאת לא פה. לא. אולי תטריד אותך ואת לא זוכרת. אולי למה תגעת לפה? אולי תטריד אותך שאת לא פה, אז רצית לבוא לפה. אבל לא, אבל יכול להיות שאם... אז אפשר עכשיו לשחק עם זה, אם היה כל כך מטריד אותך, אולי לא יתבא לפה, יתבא למקום אחר. אוקיי, עכשיו אני מסביר עוד פעם. יש בעיקרון, נגיד שאומרים לך שהעולם יחרב בתאריך כלשהו. בעוד יומיים העולם נחרב. למה זה לא אמור להפחיד בכלל? עוד פעם, בהיבט מסוים, אם אומרים לבן אדם, אתה הולך למות, או אתה אפילו חולה, זה כן הגיוני שהוא ילך לקחת תרופה. למה? כי הוא בוחר להזדהות עם הרצון שלו. אבל אני עכשיו לא מסביר את המקום של איך כן להזדהות עם הרצון, אני מסביר את המקום של למה זה לא משנה. אוקיי, אני לא מסביר את המקום של הכן משנה, את המקום של הכן תדאג על עצמך, אני מסביר את המקום של למה זה לא משנה שעולם יחרב ועוד יומיים. אה? אין מה לפרט, זה המציאות, זה קבל, אבל אתה עדיין מפחד, ואם יקרה לך לא, אז בוא ננתח את זה שנייה, למה בן אדם מפחד? קודם כל, כי כמו בן אדם מפחד מכך שיקרה לו רע, זה השורה התחתונה, בן אדם מפחד מכך שיקרה לו רע. תראו, יש מפחד ויש סובל. אתה סובל מכך שקורה לך רע, אתה מפחד מכך שאולי יקרה לך רע, ואתה סובל מכך שכרגע אתה מפחד. עכשיו, בעיקרון, ברמה הלוגית הפשוטה, יש רק שתי אפשרויות מה יקרה לך אחרי שתמות, סלש אחרי שיחרב העולם, סלש אחרי שיחטפו אותך חוצנים, סלש אחרי שמשהו. יש רק שתי אפשרויות. או שתהיה מודע לעצמך, או שלא תהיה מודע לעצמך. יש שתי אפשרויות. או שתהיה קיים, או שלא תהיה קיים, או שתהיה מודע לעצמך, או שלא תהיה מודע לעצמך. עכשיו, אם אתה לא מודע לעצמך, אין שום שאלה, זה בדיוק כמו שתהיה מוטרד מכך שמישהו יבוא לשבור את הכיסא הזה. שישבור את הכיסא הזה, זה לא אני, לא בעיה שלי, לא שלי. כאילו, אתה צריך לחשוב בגלל, נגיד שנחרב העולם בעוד יומיים, נגיד, מה יקרה איתי? או שאני לא יודע יותר שאני קיים, מה זה אם אני לא יודע שאני קיים? אין שום חיסון, אין שום בעיה שיחרב העולם, שיברו אותו מחדש, שיחריבו אותו עוד פעם, מה זה משנה? אם אתה כן יודע שאתה קיים, ממילא, אתה קודם כל בעצם קיים, ואז יש לך רצון, ויש לך הזדהויות, יש לך את כל בדיוק כמו פה, אותו דבר, במקום שאתה מזדהה עכשיו עם דברים מסוימים, תזדהה עם דברים אחרים, ויהיה לך את אותו רצון, אותו סיפור, אותו עניין, אותו דבר. זה אותו דבר, זה לא שונה. אם אתה קיים, בעצם הקיום שלך זה מחייב את זה שיהיה לך רצון, אם יש לך רצון זה מחייב את זה שיהיה יתרון וחיסרון, ושיהיה הזדהויות, ושיהיה את כל אותם סיפורים בדיוק שפה כרגע. הדבר הכי גרוע שיכול לקרות זה שיהיה בדיוק כמו כרגע. אלא מה בצורה אחרת? בוא נגיד את כל הרהיטים בחדר להחליף. זה משנה? לא משנה. מה זה משנה? אז אפשר להגיד, כן, זה משנה, אבל מה זה באמת משנה? נגיד שיזרקו אותך לגיהנום. מה זה משנה? יש לך בסוף, אם אתה לא קיים, אז זה לא משנה. ואם אתה כן קיים, אז יש לך, אתה מול הרצון שלך. זה אתה מול הרצון שלך, זה בכלל לא קשור למה שקורה בחוץ. עכשיו. הכי קשור. מה? גיליתי לכם שזה הכי קשה להבין שזה הרצון לסיפור. זה אתה מול הרצון, או הרצון שלך מול המציאות, זה בכלל לא קשור. עכשיו, אם אתה פה, במקום הזה, לומד את הדרך איך להתמודד עם הרצון שלך באופן כללי, ואתה מגיע למצב שיש לך את הנוסחה הכללית, מה לעשות כאשר אני לא רוצה את המציאות, אז במילה, זה כבר לא משנה לך עכשיו מה, אתה לא מפחד מה יקרה. עוד פעם, אתה כן יכול לצרג משחק ולהגיד בוא נשחק, כשאני מפחד ואני לא רוצה, כן רוצה וכו'. אבל ברמה הפנימית, אם אתה יודע את החוקים של איך עובד הרצון וכו' וכו', אז אתה אומר, אוקיי, אם יחרב העולם, מה יכול לקרות? אם אני לא קיים, אין שאלה.
עכשיו, אם אתה לא קיים, אתה גם לא באמת לא קיים, אתה בסך הכל חוזר להיות מה שהיית לפני שהיית. כמו שאם יחרב כדור הארץ וכל היקום, מה בעצם יהיה? מה שהיה לפני שנוצר הכל? למרות שאני אומר לכם שזה לא יכול להיות שיחרב. הכל, אי אפשר שיחרב הכל. למה? כי המקום והזמן הם מחויבים. אבל זה נושא אחר. אבל אם גם נגיד שהכל יחרב, גם אם נאמר שזה נוצר, כי זה לא באמת נוצר, זה תמיד היה קיים. העולם לא נוצר אף פעם. הוא תמיד היה קיים, ובתוכו התרחשו תהליכים שונים. אבל המקיף הכללי של זמן ומקום תמיד יהיו קיים. למרות שיש כאלה שיגידו שזה לא נכון, אף על פי כן זה כן נכון. יש כאלה שיגיד, אפשר להגיד שזמן ומקום מסוימים נוצרו בתאריך מסוים. אבל הזמן והמקום באופן כללי, במוסד הרעיוני, הם תמיד יהיו קיימים. גם לא זמן ומקום שלנו, גם לא זמן ומקום של חומר, זמן ומקום כללי תמיד יהיו קיימים. למה אפשר להוכיח את זה לוגית? אבל בוא נניח... ההפרדה שבתוך האחדות היא תמיד... זה שיש פוטנציאל, עצם זה שיש פוטנציאל שיהיה משהו, זה כבר אומר שזמן ומקום. גם אם נאמר, נגיד, שלא היה עולם, אבל היה פוטנציאל, אם היה פוטנציאל כבר היה זמן ומקום. אם אתה הייתה אפשרות, ואת האפשרות תמיד יש, לכן תמיד זמן ומקום. בכל מקרה, אבל גם אם נאמר, נגיד, שהכל נוצר, יש מיין. גם נאמר שבאמת זה כן נוצר, ונגיד שנאמר שהכל הושמד, אז לאיפה חזרת? למצב שלפני. עכשיו, גם נגיד, לדוגמה, נגיד, יקרה לך מוות, תחרב העולם, ולא תהיה קיים. למה חזרת? למצב שהיית לפני שהיית. מה היית לפני שהיית? משהו. אבל היה משהו. לא אתה, אבל יש משהו שאתה עשוי ממנו. אתה עשוי ממשהו. בוא נגיד שמשהו זה קוראים לו כלום. אבל הוא תמיד קיים. אתה במקרה הכי גרוע, אתה יכול לחזור למה שהיית לפני שהיית. אתה יכול לחזור להיות אלוהים, לדוגמה. במובן של הספר להיות אלוהים. אתה חוזר להיות אלוהים, מה שהיית לפני שהיית, מה יכול להיות? משהו פוטנציאל. פוטנציאל זה משהו במובן. כאילו שיש את זה שאין את זה, מה זה פוטנציאל? מה זה פוטנציאל? בשכל, פוטנציאל בראשו האפשרות. האפשרות תמיד קיימת. אתה אומר שאו שיש שאין, כאילו... מה הוא שיש שאין? כאילו, אתה אומר שהעולם תמיד היה קיים. העולם במובן של זמן ומקום. במובן של אינסוף אפשרויות. לאו דווקא במובן שהכיסא תמיד היה קיים. כשאני אומר עולם, אני לא מתכוון לומר העולם הזה ספציפי במתכונת הנוכחית. העולם במובן של משהו שתמיד קיים. אוקיי, נגיד שהחומר תמיד היה קיים. אני לא אומר שהחומר תמיד היה קיים. השאלה גם מה אתה מגדיר חומר. אם חומר זה מה שאתה מגדיר, זה לא תמיד היה קיים. אבל אם כשאתה מדבר על חומר, אתה מתכוון לומר הדבר הבסיסי שממנו עשוי החומר, אז הוא תמיד היה קיים. אוקיי, זה נראה כזה פוטנציאל. למה לא? אפשרות תמיד קיימת. הרי הוא לא נוצר מכלום. מה? הרי החומר הבסיסי ביותר הוא לא נוצר מכלום, הוא תמיד קיים. אז זה נראה כזה פוטנציאל. פוטנציאל זה כאילו אין... לא, האפשרות ליצור דברים. בוא נגיד שבהתחלה היה דבר... אני אמרתי שתמיד היה נפרדות. אוקיי, אז זה נראה כזה פוטנציאל. למה דבר כזה פוטנציאל? כי אם הוא תמיד היה קיים, אז הוא לא... יש לי שאלה, בוא נניח נגיד שלדוגמה שמוצאים, מעיפים את הכל בחדר, לדוגמה. עדיין יש את האפשרויות מה יכול להיות בחדר, נכון? אם הוא לא נוצר מכלום... האם אתה יכול להשמיד את האפשרות שיהיה משהו? אתה יכול להשמיד את המשהו, אם עכשיו אתה לוקח פצצת אטום, מספיק חזקה שמשמידה את כל היקום. כל היקום משמדת. אין יותר שום גלקסיה בשום מקום. כאילו זה, אתה לוחץ על הכפתור, אין יותר שום גלקסיה, שום תחי, שום זה, שום זה, שום זה. חזרת למצב שלפני מפץ הגדול. נגיד, נגיד, נניח. לפני מפץ הגדול, האם הייתה אפשרות שיהיה מפץ גדול? כן. הייתה אפשרות. אתה יכול להגיד שלא הייתה אפשרות, כי אם לא הייתה אפשרות, אז איך נהיה? חומר עדיין. מה? חומר עדיין. אל תתפס לי לחומר. לא משנה, אני מדבר איתך עכשיו, תקשיב שאני. בוא תתרכז על הנושא של הפוטנציאל. לפני מפץ הגדול, הייתה אפשרות שיהיה מפץ גדול? אם תגיד לי לא, אז אתה משוגע, כי לא יכול להיות שלא, כי אם לא, אז איך היה? אם הוא היה קיים, אז הוא קיים. אם הוא לא היה קיים, אז הוא לא יכול להיות קיים. עוד פעם, זה נראה מה שאני שואל, שנייה, אני מבין את זה. פוטנציאל, פוטנציאל פירושו אפשרות. אני, בפשיטות. לפני שהיה מפץ גדול, האם הייתה אפשרות שיהיה מפץ גדול? כן. או שלא הייתה אפשרות אפילו? אפשרות, אבל... אפשרות הייתה? כן. אוקיי, אם הייתה אפשרות שיהיה, אז גם הייתה אפשרות שלא יהיה, נכון? כן. אז אם הייתה אפשרות שיהיה והייתה אפשרות שלא יהיה, זה כבר אומר שהיה קיים נפרדות. זאת אומרת שכבר היה קיים זמן ומקום. הוא פוטנציאל אבל. אה? הוא פוטנציאל. וגם בשביל פוטנציאל צריך זמן ומקום. גם כדי שיש שתי אופציות כבר צריך זמן ומקום. אלא מה? שזמן ומקום אחרים זה לא זמן ומקום שלנו. זה זמן ומקום אחרים.
נגיד לדוגמה, הייתה אפשרות שיהיה זמן במקום, והייתה אפשרות שלא יהיה זמן במקום, אבל גם כדי שתהיה אפשרות שיהיה זמן במקום ושלא יהיה צריך זמן במקום. כדי שיהיה שתי אפשרויות, ואפשרות, ותמיד יש אפשרויות. פתאום אתה פה מדבר על אין הבדל. אתה מבין אתה? אני מבין שאו שדם זה היה קיים, או שאף פעם זה כאילו... או שהיה קיים מקיף כללי, שבתוכו הדברים משתנים. משתנים, אבל הם תמיד קיימים. בסדר, אני מסכים איתך שהם תמיד קיימים. אני לא נגד שם, אני אומר שזה קיים תמיד. במקום שאין בו שום דבר, אז אין פוטנציאל גם שהוא יהיה קיים. אני מסכים איתך ברמה העקרונית, שבשום דבר המוחלט, גם פוטנציאל אין. אני מסכים איתך גם לזה. אני אומר שמה שגם תקרא בספר לתולעים, שאפילו פוטנציאל של נפרדות אין, נכון? יש גם את הנושא הזה, שאפילו פוטנציאל אין. הכלום המוחלט זה המקום שאפילו פוטנציאל אין. אז יש שאלת השאלה, אם אין פוטנציאל, אז איך נהיה משהו? אם אפילו פוטנציאל, אז איך נהיה משהו? זו שאלה אחרת, איך יכול להיות שאין פוטנציאל? בכל מקרה, בפשיטות, אם הבן אדם נגיד נעלם לגמרי, אז מה הוא חזר להיות? הוא חזר להיות מה שהוא היה לפני שהוא היה. עכשיו בוא נחזור עוד פעם. נגיד שאומרים לך בתאריך מסוים, נחרב העולם. יש שתי אפשרויות מה יכול להיות. או שאת לא יודעת יותר שאת קיימת, ואז אין שום שאלה. או שאת יודעת שאת קיימת, ואם את יודעת שאת קיימת, אז אם את קיימת, מחויב במציאות שיהיה לך רצון. מחויב במציאות שיהיה בנם רצון. ואם מחויב שיהיה לו רצון, יש לו גם טוב ורע, ויש לו חסרונות, ויתרונות, והזדהות, וכל הסיפורים הרגילים. עכשיו, וזה בדיוק כמו המצב פה. זה לא שונה, זה לא אמור להפחיד יותר מאשר פה. אלא מה, אלא מה. עכשיו, בן אדם מפחד שהוא יהיה קיים, ושהוא יגיע למצב שהמציאות תהיה נגד רצונו, ושהוא לא יודע איך להסתדר. הוא אומר, כי פה הוא עוד חושב שהוא יודע איך להסתדר. הוא אומר, טוב, אני יכול להסתדר, לחיות למכולת. מה יקרה אם תהיה קטסטרופה, אבל אני לא יודע איך להסתדר. אז מה עושים? אז אתה בעצם לא מפחד מהמוות או מחורבן עליו באופן כללי, אתה מפחד מזה שתגיע לסיטואציה שתהיה קיים, פלוס יהיה לך רצון שהוא שונה באופן מאוד גדול במציאות, ולא אתה יודע איך להתמודד. אבל בשביל זה לומדים פה את הנוסחה הכללית, איך להתמודד כשהמציאות לא כרצונך. אבל חורבן העולם באופן כללי הוא לא אמור להפחיד, כאילו בסדר, נחרב בעולם, מה יכול להיות? מה יכול להיות? עכשיו, אם בן אדם באופן כללי בתוכו הגיע למקום שהוא יודע להתמודד עם הרצון באופן כללי, הוא לא פחד משום דבר. עכשיו, יש משפט של רבי נחמן שאומר, כל עצה שאני מציע לאדם היא טובה על כל מה שהוא עבר עד היום, על העולם הזה, על העולם הבא, על אחרי המוות, על לפני המוות, על הגלגולים, על העתיד לבוא, על כל התקופות. במובן שאם בן אדם מבין פעם אחת, אם בן אדם מבין פעם אחת את הפרינציפ של הרצון, איך עובד הרצון, איך מנטרלים אותו וכו' וכו', שום דבר כבר לא מפחיד אותו יותר ברמה הכל. אם נגידו לו, העולם נחרב, מה שזה לא יהיה, בסדר, שיחרב. מה יכול להיות? בפרט, מי שיודע שהוא פעם היה אלוהים, אז בכלל מה מפחיד אותו לחזור להיות אליהם? טוב, מה השאלה? שאלה, אם מחרב העולם, אז יש האופציה שאדם לא יהיה קיים. אז זה כן משנה לאדם. עכשיו האדם קיים. כן. תחושת קיום. ולמה אתה רוצה באמת להיות קיים? למה זה חשוב להיות קיים? אני מרגיש משהו. אבל למה זה חשוב? אתה תבין. כשאתה קיים, אתה אולי רוצה להיות קיים. אבל כשאתה לא קיים, לא אכפת לכם את הקיים, לא קיים. עוד פעם, כשאתה קיים, אתה אומר, רגע, אולי אני רוצה להמשיך להיות קיים. אבל אם אתה לא קיים, מה אכפת לכם את הקיים או לא קיים? בסדר, אבל אני רוצה את הקיום. אתה שמעת ואמרתי, מהצד שאתה קיים, יש יתרונות בלהיות קיים, ויש חסרונות בלהיות קיים. אתה יודע שאתה לא קיים, אתה לא יודע מה זה נקרא להיות קיים. שנייה, אני מעדיף את היתרונות של הקיום. כרגע. נכון. נכון. אז על בסיס זה, חורבן העולם הוא לא טוב לי. אמת, אבל אני אומר, מהאופציה שאתה חושב שאולי לא תהיה קיים, לא יכול להיות חרה מזה שלא תהיה קיים, כי אם אתה לא קיים, אז לא אכפת לך שאתה לא קיים. לא, אבל העיבוד העצמי, זה עצמו. זה כמו שאחד אמרו לו. העיבוד העצמי, זה אחד אמרו לו. אחד אמרו לו. אנחנו עכשיו עוד שבוע משחררים אותך מהבית חולים, תתרפא, משחררים אותך מהבית חולים וזהו. אז הוא אמר להם, רגע, אבל אם תשחררו אותי מהבית חולים, אז מי ייתן לי תרופות? אמרו לו, אתה לא תצטרך יותר תרופות.
אמר, אבל מה זאת אומרת? אבל אני כרגע צריך תרופות. ואם אני אהיה מחוץ לבית חולים, איך אני אתמוד תרופות? אמרו לו, תקשיב. אנחנו מבינים שכרגע אתה צריך תרופות, אבל כשאתה מחוץ לבית חולים, לא תצטרך את התרופות. אז הוא אמר, לא, אני לא יודע, אני מפחד. אני כל כך רגיל לזה שאני צריך את התרופות, שאני מפחד מה יקרה אם אני לא אצטרך את התרופות, ואז לא יהיה לי תרופות. לא יתנה לי אישור לתרופות, כי אני לא צריך את התרופות. אתה אומר, אני מפחד שאם אני לא קיים, אז אתה תפספס משהו. מה אתה יכול לפספס אם אתה לא קיים? אתה לא מבין מה אמרתי? מהצד שאתה קיים, אתה מוטרד מזה שאולי לא תהיה קיים. נכון. אבל אם לא תהיה קיים, הדבר האחרון שאציג לך זה שאתה, מה קורה בכלל. מה זה חשוב? הוא כרגע קיים, הוא רוצה להיות... אתה אין לך מושג בכלל מה אנחנו מדברים, כי... לא. כי... קיבלתי את השאלה האחרונה, למה? זה לא השאלה האחרונה, זה המשך של נושא אחר בכלל. זה לא משנה, אבל... בעיניך. אל תתחיל עם השטויות שלך. תירגע, הלו, תירגע. שביות שזה דבר הכי חכם שנתקלת בו אי פעם. אני שמח, אני שמח. בהתייחסות שלי דבר עוד יותר חכם. אוקיי, מה אתה אומר? רגע, כאילו, אתה אומר לי לבחון את זה מנקודת מבט אובייקטיבית? לא. מבחינת מנקודת מבט אובייקטיבית, אני רוצה להיות קיים, וטוב לי להיות קיים, למרות שיש לזה חסרון. תגיד, אתה הבנת מה אני אמרתי בכלל. האם אתה מנסה להסביר לי למה קשה לך להבין את מה שאמרתי? אני מבין. אלא מה, אז אני לא יודע... אלא מה, שאני אתן לך עוד זווית, שתראה את זה בעוד זווית. אתה רוצה שאני אסביר לך למה זה רע לפחד? תקשיב, יכול להיות שמציאות לי נגד רצונך. בסדר? יכול להיות. רגע, אז מה הזווית הזאת אומרת? שאתה תרגיש שאתה קיים, שאין לך את החסרונות של החיים? תגיד לי, אתה באמת מפחד שהעולם לא יהיה קיים? אם לא תהיה קיים, תמיד אפשר לעשות עוד אחד, נכון? הרי מאיפה הוא התחיל הכל? מכלום. אז מה, קסימום יעשו עוד אחד אחר חדש? מה קרה? מה יכול להיות? שלא יקם יותר כלום? נגיד שלא יקם יותר כלום. אז יש עוד אחד. אז עוד 14 מיליארד שנה, נשב פה עוד פעם. אבל שלא מה איתי, לא? מה איתך? תחכה 14 מיליארד שנה, מה אכפת לך מה איתך? מה זה מה איתך? תחכה 14 מיליארד שנה, אתה אומר לך שוב, יש לנו את כל הזמן שבעולם. תחכה עוד 14 מיליארד שנה, מה קרה? מה אתה לחוץ? תראה, אני מבין גם את הצד שלך, זה לא שאין את הצד שלך, מיכל, יש גם את הצד, אבל אני אתן לך עוד צד. אבל המהות של מה שאני אומר היא פשוטה, שאם העולם נגיד לדוגמה יחרב ולא תהיה קיים, אז קודם כל אין בעיה. דבר שני, אתה חוזר להיות קיים כמו שהיית קודם לפני שהיית. ואם אתה עדיין קיים, אז בסופו של דבר זה משחק של רצון מול המציאות, זה לא משנה בכלל. יורידו לך את הידיים, החליפו לך את החושים, דוגמה, נגיד שעכשיו, סוגרים לך את החושים. אין לך חוש ראייה, את לא יכולה יותר לראות. את קמה נגיד מחר בבוקר, ואת לא יכולה לראות, לא יכולה לשמוע, אין ידיים, אין רגליים, אין חושים. נוגעים בך אפילו ואת לא מרגישה. איבדת את כל החושים. מה את חושבת? שנגמר החיים? יש עדיין תודעה שהיא מודעת לזה. יש לה רצון, או שהיא מקבלת את זה, או שהיא לא מקבלת את זה. כל הטוב והרע זה רק אם את רוצה את מה שאת חושבת שיש לך. אבל איזה רצון יש לתודעה? כלשהו, כל פעם, אבל לך רצון אחר. עכשיו אתה רוצה משהו, אם לא אין לך חושים, אם תרצה משהו. אז זהו, מה יש לתודעה? עצם זה, אז אני מסביר עוד פעם. יש שתי אפשרות, או שאתה יודע שאתה קיים, או שאתה לא יודע שאתה קיים. אם אתה לא יודע שאתה קיים, אין לך שום רצון בשום נושא שום. לא, אם אתה יודע שאתה קיים, אין לך חושים. רצון יש לך, לדוגמה, הרצון להתאחד עם הכל. לדוגמה, הרצון להיות מה שאתה לא. אולי אתה כבר מאוחד עם הכל, איך אתה יודע אם אין לך חושים? תקשיב. קודם כל, תהפוך את זה, תעיף את זה מהיד. אתה רוצה תשובה? יפה. עכשיו תחשירו לי הגרון. נגיד שזה נפל והוא מרים את זה. מה זה נפל ושום מרים? זה הרי לך להשאיר את זה שם עוד כמה דקות. אז זה כבר נפל. מה זה דחוף להרים את זה? תרגיע את עצמך. לא, תתרכז, תמתין. אם זה עובד, אז זה בכל מקרה עובד. אם זה לא עובד, אז זה בכל מקרה לא עובד. לא, אבל לא בא אם זה עובד. אני מחכה לסמס. טוב, אז תמתין. תתרכז. אני אומר לכם דבר פשוט. עצם זה שבן אדם יודע שהוא קיים, זה אומר שיש לו רצון. גם אם אין לך חושים, אין לך כלום, יש לך רצון. למה? רצונות בסיסיים. נגיד, אם יש לך חושים, הרצונות שלך מתחילים להתרחב, לגדול וכו' וכו', אבל מעצם הקיום עצמו מחויב שיהיה לך רצון. מעצם הקיום, עצם שאתה קיים, זה מחייב את זה שיהיה לך רצון. לדוגמה, רצון למה? נגיד, הרצון לא לדעת שאתה קיים. הרצון להיות אחד עם הכל, הרצון להרגיש שלמות. הרצון לא להרגיש חיסרון. אבל זה לא מצב של פחד, כאילו?
אם אתה כאילו, התודעה קיימת בלי חושים, אין הפחד כאילו ש... גם עכשיו, תראה, האמת היא שבמציאות המקבילה יש 10 חושים, כמה לך? יש 5, נכון? גם עכשיו יש, גם עכשיו אין לך את כל החושים האפשריים. תמיד הכוונה. לא, הכוונה... אז אם מורידים לך את החושים, אבל התודעה, נגיד, התודעה, בלי גוף, היא זוכרת שפעם היא הייתה עם כל החושים? כי אם כן, היא בחיסרון עצום. אתה זוכר מה היית לפני 100 שנה? תקשיב, אתה נראה לי מבין הכל, עכשיו בוא... אם היא... כי אז היא בחיסרון ובפחד. אתה לא מבין, מה שאתה מפספס פה זה משהו אחר, מה שאתה פספסת כשלא היית פה. הנושא היה כזה, מה יקרה מחרב העולם, לדוגמה? אנשים מפחדים מחורבן העולם, אז מה שהסברנו זה פשוט, יש שתי אפשרות, או שתמשיך להיות קיים, או שלא תמשיך להיות קיים. אם לא תמשיך להיות קיים, אין שום בעיה. אה? אין שום בעיה מצד אחד, מצד אחד אתה מחכה לזה, אז אתה כבר מיישב בחרדה. כשלא תהיה קיים, ברור שכבר אין כלום. נכון. אבל כרגע, מההסתכלות מעכשיו, אתה כבר בחרדה, למה? כי אתה רוצה להיות קיים. אז אנחנו מסבירים איך לצאת מהחרדה עכשיו. עכשיו, העניין של הרצאה. מה שאני אומר זה דבר פשוט, לא משנה איך אתה סובב את הגלגל. או שאתה יודע שאתה קיים, או שאתה לא יודע שאתה קיים. אם אתה יודע שאתה קיים, תכף אני אתן לכם היפוך למה שאני מדבר עכשיו. אם אתה יודע שאתה, אם אתה לא יודע שאתה קיים, אין בעיה. ואם אתה יודע שאתה קיים, יש לך בדיוק את הבעיות של פה. אם אתה יודע שאתה קיים, זה אומר שיהיה לך רצון, חיסרון, ואתה צריך להתמודד עם זה בדיוק כמו שאתה מתמודד עם זה שחסר לך סתם משהו בנאלי ביום-יום. כן. בדיוק באותו מידה. איפה פה הפחד היותר גדול שאפשר להגיד? אפשר להגיד שאתה מפחד להגיע למצב שאתה תדע שאתה קיים, ואתה לא תדע, ויהיה לך רצון, אבל לא תדע איך להתמודד עם זה שיש לך רצון. זה הפחד, שאתה אומר שאני אלמד הכל, ואני אדע הכל, אוקיי, זאת אומרת, אין בעיה, אני אלמד עכשיו איך להתמודד עם הרצון, אבל אולי אני אגיע למצב שאני קיים, ואני לא יודע איך להתמודד עם הרצון שלי. מה התשובה לזה? שגם עם זה אתה צריך לדעת להתמודד. אתה בעצם צריך לדעת להתמודד עם זה שאתה מפחד שלא תדע איך להתמודד. בדיוק כמו שיש דברים שאתה לא רוצה אותם, וצריך להתמודד איתם, בדיוק באותו שיטה תתמודד עם זה שאתה לא רוצה את זה שקיימת אפשרות שלא תדע איך להתמודד עם המציאות. להגיד, אני לא רוצה משהו, סתם משהו, זה בדיוק כמו להגיד, אני לא רוצה שיבוא יום שאני לא יודע איך להתמודד עם המציאות. כי אתה בעצם אומר, אני לא רוצה את הפוטנציאל, אני לא רוצה את זה שכרגע קיימת אפשרות, שאני יום אחד לא יודע איך להתמודד עם זה שאני ארגיש רע. והדרך להתמודד עם הפחד שאומר, אני מפחד מכך שכרגע קיימת אפשרות שאולי בעתיד אני לא יודע איך להתמודד עם המציאות ואני ארגיש רע. אבל אם בעתיד הוא ישכח את זה, זה לא יעזור לו. נכון. הדרך להתמודד עם זה, אז איך אפשר להתמודד עם הפחד של הבן אדם שאולי אני אלמד עכשיו, אבל בעתיד אני אשכח את זה? תשובה, בדיוק כמו שמתמודדים עם כל דבר אחר שאתה לא רוצה אותו. או במילים אחרות, או במילים אחרות, אם תדע איך להתמודד, אם תצליח להתמודד עם זה שיש דברים שאתה לא רוצה במציאות, אז אתה גם תרצה את זה שיש אפשרות שבעתיד אולי לא תדע איך להתמודד עם המציאות. אתה הבנת מה אמרתי? אם תדע, נחזור הפעם, אם אתה תמצא את הדרך ותצליח להגיע למצב שאתה יודע איך להתמודד עם זה שיש במציאות דברים שאתה לא רוצה, אתה גם תדע להתמודד עם זה שיש את האפשרות שבעתיד יקרה לך דבר רע ואתה תשכח איך מתמודדים. ואם אתה לא מצליח לעשות את זה, אז כמו שאתה מבין הרבה דברים מציקים לך, אז גם מציק לך אפשרות שאולי בעתיד לא תדע איך להתמודד. אבל אם תצליח באופן כללי להצליח להתמודד עם זה שיש במציאות דברים שאתה לא רוצה, במילה, זה יעזור לך גם להתמודד עם זה, עם זה שקיימת אפשרות שבעתיד לא תדע איך מתמודדים ויש המציאות נגד רצונך. הפחד הגדול זה לא שעולם יחרב, הפחד הגדול זה לא שלא תהיה קיים. הפחד הגדול זה שתהיה קיים ושהמציאות תהיה נגד רצונך ושגם לא תדע מה לעשות עם זה. זה הפחד. אז מה זה שונה מפה? כי פה אתה אומר, זה חצי כרצוני, חצי לא כרצוני, ואולי אני אגיע למצב שהמציאות תהיה ממש נגד רצוני, ואני לא יודע מה לעשות. זה הפחד. אז מה שאני אומר, תלמד איך מתמודדים עם הרצון, ואז לא תפחד מכך שתגיע למצב שהיא נגד רצונך. ואז אתה אומר, אוקיי, אבל אם אני אלמד איך מתמודדים עם הרצון, אז ואם אני אשכח את זה, תשובה, אם באמת אצליח
להתמודד עם הרצון פעם אחת, אם באמת פעם אחת תצליח להגיע למצב שאתה רוצה את מה שיש במציאות,